מיין מיינקראפט, בסרטון 10 דברים שלא ידעתם על מיינקראפט. מוכנים? בואו נתחיל. טוב, העובדה הראשונה היא על הסנואומן. כולנו מכירים את הסנואומן, הראש המוזר הזה, ראש של דלעת שהוא בנוי חצי משלג, אז עם ראש שעושה שביל של שלג. אבל האם ידעתם שאם לוקחים מספריים ועורפים את ראשו של הסנואומן, זה מה שקורה? נראה יותר ריאליסטי וגם טיפה קריפי. כן, יופי. לעובדה השנייה זה ראש פמפקין. ראש פמפקין, אפשר לשים אותו, אבל הוא מגן לכם מפני אנדרבנים אם אתם מביטים לכם בעיניים. יעיל לעולם האנדר. כן, אוקיי. לעובדה השלישית והמעניינת, כולם יודעים שבעזרת סדן ותג שם, אפשר לכתוב איזה שם שרוצים לכל דבר. אבל מה שאתם בטח לא יודעים הוא את השם הזה, הנקרא ג'ב. כן, ג'ב. ג'ב כותבים עם J שזה E ו-B ו-Shift ומינוס ביחד. אוי, נו, כתבתי בכתב גדול, זה לא משנה. קפסלוק J, E ו-B, Shift ומינוס. לא, או. שוב, ויש לנו שם, ג'ב. ואנחנו יכולים לקרוא לסנואומן ג'ב, ולווילג'ר ג'ב, ולחיה ג'ב, וזה לא משנה. אבל למה זה כן משנה? לכבשה. אם אני אקרא לכבשה ג'ב, לא יקרה כלום. או שכן, טם. היא משנה צבעים. שמעתי שיש גם זה ג'ב, סוג של ג'ב רק בפרות, שהיא מאלפת את פרה ולא גורמת לה להחליף צבעים. בטח. אוקיי, זאת הייתה העובדה השלישית בסרטון, ונעבור לעובדה הרביעית. זה לא ממש עובדה, זה יותר ללמד על רדסטון. כולנו יודעים מה עושים עם רדסטון, אבל מה שלא כולם יודעים זה מה עושה הגרסה 1.11.2 תצפיתן. כולנו בטח שמנו לב לבלוק הזה עם ראש, עם פרצוף, אבל מי מאיתנו יודע מה הוא בדיוק עושה? אז שימו לב מה הוא עושה. הוא לא עובד על ידיעות. הוא עובד על דבר אחד. הוא עובד על בלוקים. בלוק שעובד על בלוקים בדיוק. ראיתם? זרם רדסטון לשנייה. זה די שימושי, לא יודע, לא מאוד שימושי אני חושב. זה יכול, אם אתם חושבים על מכונה בכיף, שיהיה לכם בכיף, כאילו. אבל אני חושב שזה די תוספת גרועה, כי באמת שהיא לא שימושית, ואין לי מושג איך להכין אותה בסורווייבר. אוקיי? ונעבור לעובדה השישית. אוקיי. כולם יודעים שאם לוקחים TNT וזכוכית, אז לא קורה לנו כלום. אבל אם ידעתם שזה עובד על כל בלוק, כן, כל בלוק, אפילו אלים, אפילו רפש, בלוק רפש, כל דבר. אתם לא מאמינים? תסתכלו. אני אעשה על הכל חוץ מבלוק זכוכית בעצם. כדי שתראו. גיא מיועדה 0. אוקיי. למה הדרת פה? TNT. אחד ובוש. לא קורה לי כלום. גם אם זה דרת. זה לא משנה.
כל בלוק יעבוד לכם. טוב, אוקיי. ועכשיו אנחנו כאן בעובדה ששביעית בסרטון, השמינית סליחה, והיא על בואו נראה, אנדרמן. כן, אנדרמן. עכשיו, כולנו מכירים את האנדרמנים המעצבנים, שמורידים לנו מלא חיים, וכמעט, אם אתה לא בגרסה 1.9 אני חושב, הם כמעט בלתי ניתנים לעצירה, בגלל שבגרסה 1.9 המציאו את המגן שעוזר מאוד נגדם. אבל מה שלא ידעתם זה שאי אפשר לפגוע באנדרמן עם קשת. אתם ראיתם? ואם אתם חושבים, בסדר, זה רק כי אתה רחוק, אי אפשר. אפילו שהאנדרמן בקרון. נו באמת. מה זה, אנדרמנים לא אוהבים להיכנס לקורונות. נעזוב אתכם אנדרמנים שמנים ומעצבנים. שונא אנדרמנים. אוקיי, הנה אנדרמן. פויה. לא נכנס. אנדרמנים לא אוהבים להיכנס לקרונות, אבל תסתכלו את זה. הנה, זה מסלול עוד יותר גדול. דש ארוך. ושימו לב, שם קרון ולא נכנס לתוכה, אלא מכניס את האנדרמן לתוכה. הנה. נו, די כבר להכניס אותי. נכנס בצורה מאוד מוזרה. אי אפשר. אפילו יוצא מהקרון וראיתי בקרון הזה השתחרר. אוקיי. אתם ידעתם. ונעבור לעובדה על קריפרים. קריפר הלא מזיק שמפוצץ לך את כל מה שבנית במשך שבועיים. מפחד מחתולים. כן, הוא מפחד מחתולים. והעובדה הבאה היא העובדה הכי מגניבה שקיימת. שימו לב. היא כן במיינקראפט. תעשו למצב יצירתי. שיפט 1, 2, 3, 4, 5. איתור באגים, צור עולם חדש. אני בטוח אני מקווה. שימו לב. זה מביא אתכם לכל מה שהייתם, כל דבר שיש, כל בלוק, אפילו קומנט בלוק יש כאן ממש כל דבר שאפשר לשים, כל תאורה וכל, וואו, זה פשוט מדהים. מה זה הבלוקים האלה? נתונים, כתוב כתיבות, זה טיפה ניתן, וממש הכל. אני יודעת שזה פשוט מדהים. לאט לאט מתווספים עוד בלוקים לאריזה, אוקיי. זה, וואו, מה קרה עכשיו? טוב, אין לי מושג מה קרה עכשיו. בוא נראה, אז שתגיע לשחק. טוב, סגור תפריט, עמוד הבא. טוב, אין לי מושג מה קרה עכשיו. אתם צריכים ללחוץ על הגלגלת, וזה מביא אתכם לזה. ראיתם, הייתם כאן מולי, אין לי מושג מה זה. אם תוכלו לכתוב לי בתגובות למטה מה זה. תודה שצפיתם, אל תשכחו לייק, סאב, ולהתראות.